כן על הבעיה, ואני פותר אותה, והאחר לא פותר אותה. כן. זאת אומרת שלי יש משהו שלאחר אין. אוקיי. אז המשהו הזה נקרא לו שכל. אבל מי יחליט שזה שכל? נקרא לו שכל. אם יש נגיד לדוגמה אריה. אריה? אריה. כן. ויש צבי. ונגיד אריה לא מצליח לתפוס את הצבי, אבל הלוויה מצליחה לתפוס את הצבי. זאת אומרת שללוויה יש יותר שכל? אם נגיד יש פרפר, הפרפר יכול לעוף באוויר ואתה לא. זאת אומרת שיש לו משהו שאין לך. נכון. זאת אומרת שלפרפר יש יותר שכל ממך? לא, בקטע הזה. אבל הנה, יש לו משהו שאין לך, יש בעיה שהוא יודע לפתור אותה ואתה לא. אבל זה באותה רמת מחשבה, אני מסתכל. מה? אני אדם, הוא אדם, כן. יש בעיה, כן. הוא לא מצליח, אני מצליח, יש פרפר, לא. יש פרפר, זה מצליח לעוף וזה לא מצליח. לא, זה מי החליט שאתה מסווג את זה לפי פרפר, אוקיי, ואם פרפר אחד יודע לעוף ופרפר השני לא יודע לעוף, זה אומר שלפרפר שאף יש יותר שכל? לא, אז יש לו משהו אחר שאין לו. מה, אולי זה שכל? אולי זה שכל, אולי זה שרירים יותר חזקים. אבל לזה יש משהו שאין לזה. נכון. אז מי אמר שלך יש, וגם לפרפר יש משהו שאין לך, ולך יש משהו שאין לפרפר? חד משמעי. יפה. אתה חושב שיש לך יותר שכל משל פרפר? כן. למה? כי יש דברים שאתה יכול לעשות והוא לא. לא. הוא לא יכול לפתור בעיות טריגונומטריות, אבל כן יכול. אבל יש בעיות שהוא יכול לפתור שאתה לא יכול לפתור. נכון, אבל זה אומר שלי יש יותר שכל ממנו. ולא יש כישורים אחרים שלי אין. הפוך, זה אומר שלא יש יותר שכל ממך, ולך יש כישורים אחרים שלא אין. Okay. בדיוק הפוך, הוא יש לו יותר שכל ממך, לכן הוא יודע לעוף. Okay. אתה יש לך כישורים אחרים שלא אין. אני מסכים עם זה שלא יש דברים שלי אין ואין. אבל מי החליט שזה שכל וזה כישורים? אולי זה שני כישורים וזה כישורים, אולי זה שכל. זה רק של שמות. נכון. בקרב בני אדם החלטנו שאם מישהו... החלטנו? החלטנו. מה החלטנו? שאם אני מצליח לפתור בעיה ששני לא מצליח לפתור, אז לי יש יותר שכל סלש כישורים. אם נגיד לדוגמה, נגיד אתה מנסה להרים איזה משקל ואתה לא מצליח, מישהו בא ומרים... אז יש לו משהו שלי אין. זה יותר שכל. כוח. שכל. לא, ברמה של המחשבה, לא ברמת ה... אבל איך יודעים מה... אז מה ההגדרה של שכל? מה שאני שכל מכוח פיזי? קשה לי להגדיר את השכל, אבל שכל זה... אבל זה מה שאנחנו מחפשים. יכולת... שכלית. אינטלקטואלית. אתה אומר, בוא נניח שיש אינטלקט, ואז נגיד, טוב, אם כבר אנחנו שיש אינטלקט, אז האינטלקט הוא השכל, אז איפה השכל? אבל מי אומר שיש אינטלקט? אבל לא, אני מגדיר לך, אני רוצה להגדיר מה זה שכל. אתה יכול להוכיח שיש שכל? אוקיי, מה זה, מה הגדרה של שכל? זאת אומרת, אם הייתי יודע, אמרת איפה נמצא השכל. תגדיר, מי אמר שיש שכל? מי אמר שיש שכל? זה רק בגלל שאחד יכול לעשות דברים שהשני לא עושה. זה הוכחה שיש שכל? האם זאת הוכחה, תחשוב רגע בשכל שלך, האם זאת הוכחה של שכל? לא, יש הבדל בין אחד לשני. זה נכון. או יותר נכון, נראה שיש הבדל בין אחד לשני. יכול להיות שאין הבדל, נראה לנו שיש הבדל. כן. איך זה הוכחה לכך שיש שכל? סליחה? איך זה הוכחה לכך שיש שכל? לא, זה הוכחה לכך שיש הבדל, זה הכל. יפה. יש הבדל בין הכיסא לבין השולחן. כן. יש דברים שהשולחן יודע לעשות שהכיסא לא יודע. יש דברים שהכיסא יכול לעשות שהשולחן לא יכול. אוקיי. אז אומר שאין אחד יש יותר שכל מהשני? לא, יש הבדל בין אחד לשני. שתי צורות. בין צורה כזאת, בין צורה כזאת. Mm-hmm. אז איפה פה השתרבב לנו השכל? סליחה? אז איך הגענו לזה שיש שכל? בגלל ההבדל. בגלל כל הבדל זה נקרא שכל? אם הקיר הזה בצבע לבן, וזה בצבע שחור, זה אומר שלאחד משכל השני אין? לא, בגלל שיש הבדל... כל שני דברים שיש ביניהם הבדל. היכולת המחשבתית. יכולת מחשבתית? זאת אומרת, בוא נניח שיש שכל, אז נגיד ביכולת השכלית. לא, אתה מניח שיש לו עושה, אתה מניח שיש יכולת מחשבתית. מי החליט שיש יכולת מחשבתית? מאחר וזה פותר בעיות השני לא, אז יש לו יכולת מחשבה טובה יותר. גם יש בעוד שהכיסא פותר, שהשולחן לא פותר. יש בעוד שהשולחן פותר, שהכיסא לא פותר. מה שאתה יכול לעשות עם פטיש, אתה לא יכול לעשות עם מברג. מה זה אומר? שלאחד יש יותר יכולת מחשבתית? לא, אני מדבר על בני אדם, אבל חציצים.
מה ההבדל, אבל... מה ההבדל? אני לא מכיר. מה ההבדל דרך אגב עם בני אדם לחפצים? אתה מבין שאם אין שכל, רגע, רגע, אתה מבין שאם אין שכל, אז אין הבדל בין בני אדם לחפצים, נכון? עדיין יש הבדל, כי באדם יש חיות. מה ההבדל? רק בצור. חיות. איזה חיות ראית? ראית פעם את החיות? לא, אבל אני רואה... מה ההבדל בינך לבין רובוט? את הסימפטומים של החיות. מה לדוגמה? מה שפטיש יודע, אתה לא יודע. אני לא יודע מה פטיש יודע. אז הוא יכול להכניס מסמר לקיר בלי בעיה. אתה עושה את זה, אתה תיק את הכואב חיית. אבל אני לא ברמה הזו של... הוא יש לו חיות, אתה אין לך חיות. אין לו חיות. לא, הוא יש לו חיות, לך אין לך. השאלה מה מהידרים שוב, זאת החיות. אבל אתה מגיע, תראה, ישות, תראה, חיות, שכל, יכולת חשיבה, זה אותו דבר במילים שונות. זה כמו תשאל אותי, אם יש חיות, איפה נמצאת החיות? אל תראית את החיות, אולי אין חיות. אתה יכול להוכיח שיש חיות? מסתכלות על איזשהו דבר, יכול לשפוט אם יש לו חיות פחות או יותר. איך אתה שופט פחות או יותר? לפי מה אתה יודע אם זה פחות או יותר או בכלל? לפי התנועות, לפי התנועות של דוקטור. אני אגיד שאתה רואה את העת הזה זז. אתה יכול לשפוט שיש לו שכל, חיות, משהו, איך אתה יודע? לפי התנועות? על ידי זה שאני רואה שאתה מזיז אותו, אני יודע שאני לא... איך אתה רואה שאני מזיז אותו? אולי הוא מזיז אותי? יש הנחות יסוד, שיש לי כמוש. אתה מניח, אז בוא נניח שיש לך שכל, ואז נחסוך את הדיון. אז בוא נניח. אולי הוא מזיז אותי, איך אתה יודע? אני רואה מי עושה מה. מה? אני רואה מי עושה מה. איך אתה רואה מי מזיז אותי? שים אותו על השולחן, את העת הזו. כן. אתה תזוז, הוא לא... אני לא יכול לשים אותו על השולחן. הוא יכול לגרום לי לשים אותו על השולחן. כשהוא ירצה, נשים אותו על השולחן. איך הוא יכול לגרום לך? איך אני יכול לגרום לו? ברגע שאתה תרצה, הוא לא רוצה. הפוך, ברגע שהוא ירצה, אני אשים אותו שם. לי אין רצון, הוא יש לו רצון. בדיוק הפוך. אתה צריך את כל החשיבה לשנות. אתה יכול להוכיח שאני מזיז אותו ולא הוא אותי? אתה רואה שתי ישויות שזזות, נכון? ישות? כן. ישות, אתה רואה שתי ישויות זזות. אתה יכול להוכיח שזה מפעיל את זה, אולי זה מפעיל את זה. אתה יכול לסגור שם את הדלת? אני לא יכול להוכיח לך, ויש פה רק מה שנקרא... פה. כן. איזה שהן הנחות יסוד שיש לי בראש. בסדר, אז אתה אומר, בוא נניח שיש שכל. אוקיי. אז במילה כבר אין שאלה. אז בוא נניח שיש שכל. נו. מה זה שאלה איפה נמצא? בסדר, אתה יודע. כן, לא ראית השאלה הזאת. איזה שאלה? זה שאלה זה. בוא נניח שיש פה דינוזאורים, איפה הם נמצאים, איך הם יכולים להיכנס לחדר? תשאל את מי שהניח שיש שכל, תשאל אותו, אתה מניח שיש שכל, תשאל אותו איפה זה? אתה חושב שיש שכל? אני חושב שיש שכל. איך אתה יכול להוכיח את זה? כי אני עושה דברים שאחרים לא יכולים לעשות. אז מה, גם הסוס עושה דברים שאתה לא יכול לעשות? לא, אבל זה דברים שקשורים לפתרון בעיות. לא, אתה מניח ש... בסדר, גם הסוס יודע לפתור בעיות שאתה לא יודע. אבל הוא לא עושה את זה במודע. איך תוכל עכשיו עושה את זה? הוא לא עושה את זה במודע, הוא עושה את זה... אתה החלטת שהוא לא מודע למה שהוא עושה? ככה החלטת? כן, למשל. לפי על בסיס מה? בוא נניח שהוא לא מודע, ונניח שאני מודע, ואז נניח שאני, יש לי שכל והוא אין לו. טוב, זו טענה אבל לא רצינית, כן? כן. שאלתי אם אתה יכול להוכיח. למה אתה יכול להניח? נו, אז מה עושים? חוזרים לשאלה המקורית. מה? מה הייתה השאלה המקורית? אתה שאלת. איפה נמצא השכל? זו הייתה השאלה. לא, אבל מי אמר? אז אמרתי לך שאין זכר. אז הגענו למסקנה שאין שכל, אבל יש הבדל בין אחד לשני. נכון, זה אנחנו יודעים. נכון. יש הבדל בין כל שתי ישויות בעולם, יש ביניהם הבדל כלשהו. אפילו בינך של עכשיו לשלך לפני שתי דקות. יש הבדל בין כל דבר לכל דבר בעולם. אין שכל. כל שתי ישויות שונות יש ביניהם הבדל. אז, מה זה אומר? אז השאלה בעצם אומרת איך גורמים לכך
שההבדל ביני יגדל? בין מישהו אחר, יגדל. אתה רוצה סתם שיגדל ההבדל? ואם הוא גדל, השאלה אם הוא צריך להיות באיזשהו מקום. לא הבנתי אותך, מה זאת אומרת? ההבדל צריך להיות באיזשהו מקום? מה זאת אומרת? ההבדל צריך להיות באיזשהו מקום? אתה, מה שאתה חושב, אתה חושב ששכל זה משהו כמותי. אתה אומר, אני צריך מקום להכניס את השכל, או איפה השכל גדל, איפה אני מודד את הכמות, איפה המכשיר האי-מיטר הזה שאפשר למדוד את כמות השכל? לא, אוקיי. האי-מיטר לא מודד כמות השכל. אני יודע שהוא לא מודד, לכן שאלת, אם היית חושב שהוא מודד, לא היית שואל, כי יש לך כבר את המדידה. ברור. אז מה המסקנה? נניח, יש הבדל בין אחד לשני. מה עושים שלא מוצאים תשובה? מנהים את ההנחה הפוכה אולי לא? לא, מנסים להבין את השאלה. להבין את השאלה. אה? איך הוכחנו שיש הבדל הבא? עובדתית יש הבדל בין מה שאנשים שונים עושים. זה מישהו יכול, זה מישהו לא יכול. לא נראה שהוא יכול, נראה שהוא לא יכול. אתה לא יודע שיש הבדל בין אנשים? אתה יכול עכשיו לדבר כמו ילד בסיני? כמו ילד סיני, אתה יודע לדבר על מה שהוא מדבר? לא, מה המסקנה? שיש הבדל. מסקנה שכנראה יש לו יותר שכל ממך. שכל סיני אבל. עכשיו אם אתה יודע לדבר בעברית, לך יש שכל של עברית. אז יש גם סוגים של שכל. אתה מסוגל כל פעם להתבטל בים? אז לא הוא שמתבטל בים, יש יותר שכל ממך, הוא יכול להתבטל בים, אתה לא יכול. לא, לא, אני כבר הגעתי למסקנה שיש הבדל, אבל אין לו יותר שכל. מה? הגעתי למסקנה שיש הבדל. אז מה אתה רוצה, להגדיל את ההבדל? קודם כל לא, אני לא רוצה להגדיל את ההבדל, שאלתי איפה זה נמצא פיזית. איפה נמצא מה? תשובה. איפה נמצא מה? ההבדל. ההבדל איפה נמצא? לכן השאלה היא לא... לא הבנתי, איפה נמצא ההבדל? למעשה הגענו למסקנה. הבדל זה הבדל, הוא במציאות קיים, יש במציאות הבדל. זה כיסא, זה שולחן, מה זה איפה נמצא ההבדל ביניהם? הוא קיים, במציאות. הוא קיים, במציאות. כמו ההבדל בינך לבין הסוס, איפה הוא נמצא? יש הבדל בינך לבין הסוס? בצורה, במחשבה, כן. במחשבה? כן, בצורת החשיבה שלי, שומעים משיבה. עוד פעם חזרת לצורת חשיבה. למה לא? ההבדל בין הכיסא לשולחן, איפה הוא נמצא? יש הבדל ביניהם. בצורות שלהם. איפה הוא נמצא פיזי? כן, איפה נמצא ההבדל? בשום מקום. יש משהו שנמצא בשום מקום? טוב, עכשיו מה השאלה שלך? בקיצור, בוא נחזור לשאלה המקורית. מה השאלה? השאלה שלי בנושא שאלה, איפה נמצא השכל פיזית? טוב, אני אתן לך תשובה חדשה. מה התשובה שהגעתי אליה? אני אתן לך תשובה חדשה. השכל נמצא במקום שנקרא אין. יש מקום, קוראים לו אין, זה השם של המקום. אוקיי. Okay. שם נמצא השכל. אוקיי, זה מקום פיזיקלי? פיזי? פיזיקלי, כן. במקום שנקרא אין, שאלי זה כתובת, סתם. כתובת, כתובת. אז אם הוא נמצא שם, זאת אומרת שאם אני הולך לשם, אני יכול לשקול אותו, לבדוק אותו, לחוש אותו? כן. יכול לטעום אותו אפילו, הכל. זה מסוכן, אז לא יישאר שכל. לא, לא, אל תדאג. אין לך מושג איזה טעם יש לזה. אתה תטעם מזה פעם אחת, אחר כך אתה כל הזמן רוצה לאכול עוד שכל. אבל לא ייגמר? לא, יש מספיק לכולם. זאת אומרת, זה מין מאגר אינסופי. יש מאגר אינסופי, וכל אחד יש לו בתעודת זהות שלו, ומה מחובר אליו. רציני או ש... כן. אתה יכול להוכיח לי את זה? מה להוכיח? א', שיש מקום כזה? אני הוכיח לך שיש מקום כזה. כן. אני הוכיח לך, תחשוב, איפה יש שכל? יש שכל? יש שכל. איפה הוא נמצא? אז אני אומר לך, יש מקום כזה. יש מקום כזה. נסביר לך מה הבעיה, למה לא יכול להיות שהשכל נמצא פה. כי אם הוא פה, לא היה לו מקום לגדול. ומאחר שהשכל יכול לגדול כל הזמן, לכן זו הוכחה שהוא נמצא במקום שהוא מחוץ לממד המקום שלנו. אתה מחובר אליו. אבל יכול להיות שיש, אוקיי, אני אדמיין משהו, אבל יש מקור אינסופי של שכל שאני לא מודע אליו. עד היום הייתי מודע רק לחלק הזה, וברגע שאני מגדיל את השכל שלי, אז אני מגדיל את השכל הזה. באותה מידה, הוא יכול גם להגדיל. את מה להגדיל? לא הבנתי, מי יכול להגדיל? אני, למשל. מחכים, ואז אני
מגדיל את השכל שיש ברשותי או שנמצא בבעלותי, זה ככה. או... לא, זה השכל שאתה משתמש בו, זה כמו שיש שירותי ענן, שיש לך שם אין סוף מקום, כן. רק רוכש או מגדיל את האחסון, זה לא שלך, אתה לא מאחסן שם את הקרצים. אוקיי. אותו דבר, יש לך אין שוף שכל, ואתה רק משדרג את עצמך, מחליף חבילה, מעלה רוחב פס, מוריד רוחב פס, כל הדברים האלה, אבל אתה לא... אל תיקח בלוט על השכל, זה לא שלך. לא בלוט, אבל זה שייך נניח לכולם, לכל אחד לוקח ומגדיל. אגב, זה לא מסתדר עם שירותי ענן, אבל... יש רוחב פס לכולם, יש לך מספיק, אין סוף, כמה שאתה צריך יש, לכולם. זה נמצא שם. שם. זאת אומרת, ההיגיון אומר שהוא יהיה שם. כי אתה אומר, הוא לא יכול לגדול פה, אתה צריך לגדול באיזשהו נכון. מקום. הוא אין סופי כזה, כן. שלא, אבל זה אין סוף. לכל אחד אין סוף פירושו ללא סוף. אין סוף. אבל אמרת באיזשהו מקום שגם האין סוף יש סוף באיזשהו מקום. הסוף שלו זה שהוא לא סופי. אבל לא משנה, תמשיך, נו. אז אתה אומר, שם זה נמצא, באין. כן. למה אתה קורא לו אין? יש איזו קונוטציה עם המושג יש אין? אין, כן. בשביל שלא תחשוב שהוא תחום במקום פיזיקלי, ממשי. הוא נחשב במקום פיזיקלי, אבל לא פיזיקלי מה שאתה מגדיר פיזיקלי. ולמי יש גישה לדבר הזה? לכולם. לכולם. אבל יש אנשים שלא מסוגלים להגשת לשם. נכון. אתה עכשיו עושה מניפולציה. זאת אומרת, למי יש גישה, אבל יש אנשים שלא מסוגלים לגשת. כן. אז אם אתה מניח שהם לא מסוגלים לגשת, אז למה אתה שואל למי יש גישה? אתה מבין, השאלה עצמה, כאילו, אתה מניח הנחה שיש כאלה שלא מסוגלים לגשת, ואז אתה שואל אם יש גישה. כן, אמרתי לכולם יש, אבל יש כאלה שלא יכולים, אז מה, איך אתה מסביר את זה שלכולם יש גישה? מצד שני, יש כאלה שלא מסוגלים. אתה שואל אותי, איך קוראים לזה? קיר. רגע, אבל אם לא קוראים לזה קיר, אז למה אתה אומר שקוראים לזה קיר? אתה שואל אותי, מי יכול לגשת? כולם. אמרת כולם, אתה אומר לי לא, אבל אם אתה אומר שכולם, אז למה לא כולם יכולים? איך הגעת לזה שלא כולם יכולים? מי לא חושב שכולם יכולים? אתה אמרת שכולם יכולים. כי האדם מפגר. כן. מה זאת אומרת מפגר? מפגר הוא מתנהג בצורה כזו שאתה רואה... שנראית לך, שמי זה אתה רואה? שאתה רואה או שאני רואה? אני רואה. אתה רואה? אני רואה שהוא לא בעל שכל. הוא לא בעל שכל? אתה רואה שהוא לא בעל שכל? אתה יכול לראות? אתה בעל שכל? ביטוי שהוא מתנהג בצורה מוזרה שונה מאחרים. נכון, זה הסכמנו. אבל איך אתה רואה שהוא לא בעל שכל? זו הגדרה שהרווחת בין קרב בני אדם. בין קרב כל בני אדם מסכימים על זה? לא כל בני אדם, בקרב רוב בני אדם. יש נגיד אנשים שחושבים שילדים צריכים לקחת תרופות פסיכיאטריות, זה אומר שזה נכון? לא. לא. ואם כולם חושבים את זה, זה גם לא אומר שזה נכון, נכון? זה סיכוי סביר שאם כולם חושבים, ממש כולם, אז יש בזה היגיון. למה? אז זה אומר שזה נכון? סבירות גבוהה זה נכון. סבירות גבוהה, לא במאה אחוז. סבירות גבוהה בעיני מי? תגיד בעיני כולם. רוב האנשים שחושבים... אבל מי החליט שאם הרוב חושבים כנראה שזה נכון? הרוב. בדרך כלל. בדרך כלל מי? מי החליט שזה בדרך כלל ככה? אני אומר סטטיסטיקו. לא נכון, בדרך כלל הרוב טועים. אתה יודע שבדרך כלל עובדתית הרוב טועים? כמה אנשים עשירים יש בעולם? הרוב עשירים, הרוב עניים. כמה אנשים מצליחים בעסקים? הרוב מצליחים, הרוב נכשלים. מה זה אומר? שהרוב טועים. הקומץ שמצליחים הם חיים על חשבון הרוב שטועים. נכון או לא נכון? כמה מנהיגים יש בעולם? הרוב הם מנהיגים, הרוב הם מונהגים. אז מה זה אומר שהאם, מה זה אומר שלמי יש יותר שכל, המנהיג או למונהג? המנהיג. מה זה אומר שמה שהרוב אומרים כנראה שזה לא נכון. זה נקרא להביא היפוך, הלאה, תמשיך. אוקיי, אז בואו נמשיך. אז אתה אומר, יש מקום כזה? נכון. ושם הוא נמצא. כן, שאלת לגבי אנשים מפגרים משהו. שאלת מי יכול להגיע לשם, אני אומר כל אחד. אתה יכול להוכיח שזה כל אחד? כן. כך אדם מפגר שיש לו פגיעה, לא יודע, מוחית. כלי התקשורת לאותו מקור אינסופי של שכל הוא דרך השכל, דרך המוח. כן. אם יש נתק במוח, אתה יכול לגשת. ואם אין נתק במוח? אתה יכול לגשת. אתה ראית פעם נתק במוח? אני לא ראיתי, אבל אני מדמה את זה. ומי החליט שיש לו נתק במוח?
להחליט, אבל אני מדמה את זה, אם הקשר לאותו מאגר נעשה דרך המוח ולא דרך הידיים, אם, והבחור הזה יש לו פגיעה מוחית. מה זאת אומרת פגיעה מוחית? המוח לא מתפקד כמו שצריך. אבל יש לו מוח עדיין? יש לו מוח, אבל התקשורת שם לא עובדת. כשהוא היה ילד, בן יום, היה לו מוח יותר גדול או יותר קטן משל עכשיו? מה זה, פיזי? פיזי. הוא היה לו יותר קטן. מה זה אומר? היה לו פיזית יותר קטן. זאת אומרת, שהוא היה עובר, היה לו מוח עוד יותר קטן. נכון. אבל עדיין זה המוח. כן. זאת אומרת, כל נקודה של מוח יכולה לתקשר עם המערכת הכללית. לא, זה לא מה שקוראים היום למחקרים, שאם נפגע איזשהו אזור מסוים במוח, אז הוא לא יכול לעשות איקס. אתה ראית מישהו שלא, אתה מכיר מישהו שלא נפגע לו אזור במוח? כן. יש. לא, אני לא מכיר. לא, מישהו שלא נפגע לו אזור במוח, יש הרבה. לא מכיר, לא מכיר אלו שנפגע להם ואלו שלא נפגע להם. לא, אני אומר, אלה שלא נפגע להם אזור במוח, הם מצליחים לתקשר עם המערכת למעלה, בשלמות. בשלמות אני לא יודע, אבל הם מתקשרים. לא, בסדר, אז מה אתה חושב, שהוא שנפגע לא יכול? גם הוא שלא נפגע לא יכול. לא, יכול או לא יכול, זה לא תלוי בנפגע או לא נפגע. גם הוא שלא נפגע לו אזור במוח. יכול, אבל הוא לא יכול בשלמות, הוא יכול פחות, יש שם מדרגים. את לא יכולה לדעת אם הוא יכול לדעת או לא. הוא לא יכול לדעת. מה את לא יכולה לדעת? אין, זה לדבר באוויר, לדבר בכלליות יותר מדי. יש לך את הריינמן, את הריינמן מצד אחד. הריינמן? מה זה? איש הגשם? כן. שדווקא זה שהייתה לו פגיעות, היו יכולות מוחיות שהן מעל לנורמה, אוקיי? ולהפך, יש לך כאילו גם פה וגם פה. זה לא פונקציה, זה לא משהו ש... דבר איתי, הלאה, מה השאלה? דבר איתי, מה השאלה? השאלה... מה אתה רוצה? אף אחד לא יכול לתקשר חוץ ממך, רק אתה יכול לתקשר. זו תשובה טובה? לא, אני עם תשובה מספקת. תלך תשובה אחרת. כולם יכולים חוץ ממך, זו תשובה טובה? לא. מה האינטרס שלך בסיפור? בדיוק. האינטרס שלי? מה אתה רוצה לדעת? א', שוב, זה חוזר לאותה נקודה שבו אני רוצה להגדיל את השכל, שלי. עכשיו אתה אומר, השכל נמצא באיזשהו מקום, יש לך פוטנציאל אינסופי להגדיל את השכל. אתה יודע מה יקרה אם אין לך הרבה שכל? אתה יודע איזה דבר יכול לקרות לך? בטח. מה יכול לקרות? כתוב הרבה שכל, הרבה דאגות, לא יודע. מי כתב את זה? מישהו שאל הרבה שכל או לא? היה לו הרבה שכל. שלמה המלך, משהו כזה. אבל הוא אמר, אמרתי איך כמעביר רחוקה ממני. הוא אמר שהוא חשב שהוא חכם, הוא גילה שהוא לא חכם. אז איך אפשר לסמוך על מישהו שאומר שהוא לא חכם? בגלל שהוא חכם, הוא אמר את המשפט הזה, אפשר לסמוך עליו. תקשיב, כשלא יודעים מה לעשות, כשמתקלים בשאלה שאין התשובה, מה עושים? קורה בסיפור. אני אספר לך סיפור של רבי נחמן. מה? שאלת אותי למה אני רוצה את זה, אז רק בשביל להגיד את המשפט. אני רוצה את זה כדי, כי זה נראה לי יותר מעניין, משחק יותר גדול. נו, עכשיו אני אקריא אותך, אבל איך להשיג את זה? אתה שאלת, אבל איך להשיג את זה? להשיג את זה, בשביל זה אני בא לפה. אני אסביר לך, אז יש פה ברבי נחמן סיפור. מה לעשות? בסיפור על הקבצנים, יש לרבי נחמן סיפור שהיה פעם שבעה קבצנים. פעם ביקשת עצה מקבצן ברחוב. לא עצה לי. אתה אומר, אם יש לו שכל, למה שהוא יהיה קבצן, נכון? לא, לא, כל אחד יש לו את היכות שלו. ואם היה קבצן ברחוב שהיה אומר, אני, יש לי חיים טובים יותר משלך, אתה רוצה את החיים טובים שלי במתנה? פה מסופר שהקבצנים נתנו את החיים טובים שלהם במתנה לאנשים. אוקיי. בכל מקרה, בסיפור על שיבת הקבצנים כתוב ככה. מבחינת אחד שיבח את עצמו, שזה הקבצן של, בוא נראה. אני משתיקה. בוא נראה, זה היה לדעתי הקבצן. זה הקבצן, ביום החמישי, זה הקבצן שתה לו גיבנת על הגב. בכל מקרה, הוא סיפר כך, הוא סיפר שפעם הייתה תחרות של מי יכול, כאילו, מה שנקרא, מעט המחזיק את המרובה. בכל מקרה, מה שהיה אחד, זה בהקשר של מה שהוא אמר, אחד התפאר שהמוח שלו הוא בחינת מעט המחזיק את המרובה. כלומר, אני יש לי מוח, שאני במוח שלי יכול הרבה דברים לדעת. למה? כי הוא נושא במוח שלו אלפים ורבבות אנשים עם כל ההצטרכות שלהם. הוא זוכר אלפי אנשים,
מה הם צריכים, וכל ההתנהגות שלהם, כל מה שהם עושים, וכל העבוד והתנועות שלהם, הכל כאשר לכל הוא נושא במוחו, אבל כן הוא מעט המחזיק את המרובה. ואז הם צחקו עליו, כל האנשים שהיו שם צחקו עליו, אמרו לו, האנשים אינם כלום ואתה לא כלום. כאילו זה כמו אתה, כאילו יש לך הרבה זבל בראש, זה לא כלום. אז יש פה סיפור שהם סיפרו לו שהיה אחד ש... פעם אחת ראיתי הר שהיה מונח עליו הרבה זבל. ובן אדם אמר, והיה חידוש אצלי, מאיפה בא להר הזה כל כך הרבה זבל? איך הגיע כל כך הרבה זבל להר? והיה שם אחד אצל אותו ההר, והיה שם אחד שהיה גר ליד ההר. ואמר, כל הזבל הזה שלי. כי אותו האדם היה יושב שם תמיד, והשליך על אותו ההר את הזבל ופרש שלו מאכילה ושתייה שלו וטינף שם. נמצא שהאיש הזה הוא מעט המחזיק את המרובה, כי הוא אומר, הוא איש קטן ועשה כל כך הרבה זבל. אז הוא אמרו לו, גם אתה, שאתה זוכר כל כך הרבה אנשים, זה כאילו כמו, זה כאילו כמו יש לך הרבה זבל בראש, כאילו זה לא נתן כלום. בכל מקרה, הוא עצמו סיפר סיפור אחר על עצמו, מה ככה הוא אמר, פעם אחת היו קאט שהיו חוקרים, הייתה קבוצה. מה זה קאט? קבוצה, נגיד לדוגמה, נגיד סנטולוג, איזה קאט, אבל קאט של חוקרים. קאט שהיו חוקרים, באשר שכל חיה יש לה צל מיוחד, כל חיה יש לה צל מיוחד שבזה הצל די כי היא רוצה לנוח שם, כל חיה יש לה את הצל איפה שהיא רוצה לנוח. וכן יש צל מיוחד לכל חיה וחיה. אוקיי, בכל חיה בוחרת לה איזה צל, ובאותו הצל דווקא היא רוצה לשכון כפי הצל המיוחד לה, ויש לכל עוף ועוף ענף מיוחד, כל ציפור יש דווקא את הענף שהיא רוצה להיות בו, אבל כן חכו, האם יש אילן עץ, שבצילו ישכנו כל החיות, שכל החיות יבחרו להיות לאותו אילן, ועל ענפיו ישכנו כל הציפורים. אמרו, האם יש עץ שיהיה סביבו את כל החיות וכל הציפורים? אתה רוצה לשאול משהו? אוקיי, וחקרו שנמצא אילן כזה. חשבו, חשבו, הגיעו למסקנה שיש עץ כזה, ורצו ללכת לשם על אותו אילן. אמרו, אנחנו חייבים להגיע לשם, למה? כי העונג המופלא שיש שם אצל אותו אילן אין לשער, כי יש שם את כל העופות וכל החיות, ושם אין שום מזק משום חיה, וכל העופות וכל החיות מעורבים שם, וכולם משחקים שם, וזה תענוג נפלא לראות את האילן הזה וכולי וכולי. ואז הם חקרו, אוקיי, אז הם שאלו, לאיזה צד צריכים ללכת לבוא אל האילן? לאיזה צד צריך ללכת? איזה כיוון? איזה כיוון? ונפל מחלוקת ביניהם על זה. ולא היה מכריע ביניהם, לא ידעו, אחד זה אמר צריכים ללכת לפה, למזרח, זה אמר למערב, זה אמר לכאן, זה אמר לכאן, ולא ידעו. עד שלא היו יכולים מאחרי, ובא חכם אחד ואמר להם, למה אתם חוקרים איך ללכת לאילן? תחקרו מי בכלל יכול להגיע לאילן. למה? כי לאילן הזה לא כל בן אדם יכול להגיע בכלל. כי מי שיש לו את המידות של האילן, בשביל להגיע לאילן הזה, אתה צריך להיות כמו האילן. מה זה אומר? כי אילן הזה יש לו שלושה שורשים. שורש אחד זה אמונה, שורש השני זה יראה, שורש שלישי זה ענווה. ואמת זה גוף האילן, ומשם מוצאים ענפים, אבל כן, אי אפשר לבוא אל האילן, כי מי שיש בו מידות הללו ענל. עד שאתה שואל איך להגיע, תשאר בכלל אם יש לך כרטיסים. לא יתנו לך להיכנס, אין לך את הכרטיסים. ואלו הקט הנעל, אבא להם אחדות גדולה מאוד ועוד, וכו' וכו' וכו'. ואז הם אמרו, אין בה, אנחנו נעשה שיהיה לנו את התכונות האלה, והגעו ותרחו. ואז איך שהם השיגו את התכונות האלה של אמונה, יראה, ענווה ואמת, פתאום כולם הסכימו לאיזה דרך צריך ללכת לאילן. והלכו כולם, הלכו איזה זמן. עד שהוא רחוקים, עד שהוא רואים מרחוק את האילן. ואז הם פתאום ראו מרחוק את האילן, והסתכלו וראו, ואז הם מתקרבים לאילן וראו, והנה, אין האילן עומד במקום כלל. כי אין לאילן מקום. ומאחר שאין לו מקום, איך אפשר לבוא אליו? הם חשבו שיש אילן, הבינו לאיפה צריך ללכת, התקרבו, אבל פתאום רואים שהאילן בכלל לא נמצא בשום מקום, כאילו הוא לא עומד בתוך מקום. אז איך אפשר להגיע למקום שלא נמצא, לאילן שלא נמצא בתוך מקום? מה היה המשך של הסיפור? אתה מכיר את הסיפור? מה המשך הסיפור? תספר. בנו אילן כזה. ואני, מה? אולי נייצרו אילן כזה. לא, אבל רוצו להגיע לאילן, אמרו שהם... אוקיי, הגענו לאילן, עכשיו האילן נמצא שם, אבל איך נגיע אליו? הוא לא בתוך מקום. איך הגיעו לאילן אם הוא לא... לא, אבל הם ראו שהוא מחוץ למקום. שמה מדובר פה? פה מדובר על השכל, כי הם ראו שהוא נמצא במחוץ למקום. רואה איך אנחנו יכולים להגיע למחוץ למקום, כי אם יש לך הרבה שכל, אתה יכול לפתור את כל הבעיות. אז הם הגיעו לשכל הזה, הם אמרו, טוב, אבל איך אנחנו משיגים אותו, הוא מחוץ... והשכל הזה הוא מחוץ לשכל שלנו, אז איך אנחנו יכולים להשיג את השכל שמחוץ לשכל, אבל הוא מחוץ לשכל, איך נגיע אליו? ואני, היינו,
הגיבן, הייתי גם כן עם האם, ואמרתי להם, אני יכול להביא אתכם אל האילן. למה? כי האילן הזה אין לו מקום כלל, הוא נמצא למעלה במקום, האילן הזה נמצא בשום מקום. אבל, מבחינת מה אתה מחזיק את המרובה, הוא עדיין במקום, וכו' וכו', הוא אומר, ואני יש לי יכולת, הוא אומר, בכל מקרה, הוא אומר ככה, אני יכול לישא את כולכם אל האילן, שהוא למעלה מן המקום לגמרי. למה? כי בעל הגיבנת הזה, הוא כמו בחינת ממוצע, בין המקום לבין למעלה מן המקום. הוא כאילו יכול מתוך, מחוץ למקום, למשוך, הוא יכול כאילו מחוץ למקום, להיכנס לתוך המקום ולמשוך מחוץ למחוץ למקום. כי משם ולמעלה היא בחינת למעלה מן המקום לגמרי, ואין נמצא תיבת מקום כלל, ולכן הוא יכול לישא